התוכנית של מדברים עיצוב של אורנה ומינה. היי מינה. היי אורנלה. היום אנחנו נשמע איך גוף תאורה קטן יכול לשנות את האווירה בחלל. איתנו האדריכלים מוריס שפירו ודניאל וכטר. אז תספרו לנו קצת מי אתם. אני. אתה, מוריס. כמה זמן יש לי? בוא נתחיל. התחלנו למדוד. אנחנו ביחד מגן חובה, שזה היה יותר משנתיים. בית ספר ביחד, חטיבה ביחד, אוניברסיטה ביחד. בשנת 82 הוא החליט לעזוב אותי ועלה לארץ. אז אני סיימתי מהר את לימודיי, התחתנתי ועליתי. שנינו עבדנו במשרדים גדולים באדריכלות. כשאני מדבר גדולים אני לא אומר על כמות האנשים, אלא על האיכות של העשייה האדריכלית. דניאל אצל אברהם יסקי, אני אצל יעקב רכטר, זיכרונם לברכה, שניהם פרסי ישראל לאדריכלות. בערך לפני 12 שנה החלטנו שאנחנו כבר מספיק גדולים לעשות דברים ביחד. אנחנו עוסקים גם באדריכלות, גם בעיצוב פנים, והנושא של אומנות מרתק אותנו. אני צריך לתת לו לדבר כי הוא יותר מבוגר ממני, אם הוא לא, הוא יחס עליי. אנחנו גם לא רוצים שתריבו חס וחלילה. לא, לא. אז בוא תספר לנו, דניאל, הבאתם פה דברים מדהימים לאולפן, ובוא תספר לנו מה הבאתם. טוב, קודם כל לספר לכם שהתשוקה שלנו זה ליצור. אנחנו באים מעולם היצירה בכל סוגי הקנה מידה, מבניינים, לעיצוב פנים, ויש איזשהו קסם בעיצוב של אלמנטים של תאורה וריהוט, גם במהירות שאתה יכול להפיק מרעיון עד מוצר, וגם ביכולת שליטה שלך על מה שאתה עושה. ובמקרה הזה אתם רואים גוף תאורה חדשני, ויש אחד תואם ליד בצורה גלילית, ובהמשך אנחנו נספר את הסיפור, איך הוא התחיל, ממה הוא התחיל ואיך הגענו אליו. אז בואו באמת נתחיל ונשמע איך גוף תאורה אחד יכול לשנות את האווירה בחלל, ואחר כך נעבור באמת לראות ממה הוא עשוי. אוקיי, בואו נדבר קודם כל על תכונות החלל. כשאנחנו מצבים חלל, קודם כל אנחנו מצבים רקעים, ובדרך כלל הנטייה זה לחבר רקעים יחסית נאוטרליים. זאת אומרת שאחרי שהמעצבת והסטייליסטית מתחילים לסיים את העבודה, לפעמים חסר אלמנט אחד שיהיה דגש, ודווקא אלמנטים שאנחנו עושים הם דגשים. מה שהוא יודע לעשות על ידי פעולה פשוטה של אור מסונן דרך חומר מיוחד, להביא לתחושה של פליאה. עכשיו, לא רק של תחושה של פליאה, תחושה של אינטימיות, של רוגע. זה נוצר מכיוון שהחומר הוא חומר טבעי, והאור זה האלמנט הבסיסי שממנו הכל נוצר. אור שעובר דרך פילטר, דרך מסננת, יוצאת לנו תגובה רגשית. וזאת הסיבה שאנחנו מצליחים עם אלמנט אחד או שניים לשנות חלל שלם. אתם בדרך כלל מגיעים עם הגוף תאורה. באיזה שלב אתם מגיעים לבית עם גוף התאורה? האם זה נבנה לפני או תוך כדי תכנון, או האם קוראים לכם, או אתם מניחים את הגוף בחלל אחרי ה... תכנון הכלי. היכולות שלנו הן בגמישות מאוד גדולה. קודם כל אנחנו עובדים ליצור ביחד. ביחד איתכם, ביחד עם האדריכלים, ביחד עם מעצבים, או ביחד עם הלקוח. כך שכל סיטואציה היא תהיה נכונה, נניח מצב שצריכים להמציא גוף תאורה, או קיר שלם מואר, כמו מה שאתם רואים, יכול להיות קיר שלם, קיר מעוגל, או למשל ללמוד את הסקיצות, ואנחנו עושים כל הזמן סקיצות וסימולציות, של המעצבים, ולהציע, הנה פה אנחנו יכולים להביא אחד, שני אלמנטים שעשו את ה... שמחוללים את, את השינוי. ככה שלנו זה לא כל כך משנה אם זה בהתחלה, בסוף, בשלב התכנון. זאת אומרת, לכם יש אפשרות, בגלל שזה חומר גלם, לבנות גוף שמתאים לחלל. בדיוק. זאת אומרת, ממש ליצור את זה כאיזשהו אלמנט עיצובי בתוך נכון. החלל. למעשה, בוא תספר לנו קצת על החומר. החומר הזה הוא חומר מאוד מאוד מיוחד. עד עכשיו אנחנו הכרנו פורניר. פורניר זה כילוף של עץ. תדמיינו שלוקחים עיפרון, מחדדים אותו. אז הפורניר הוא החידוד של העץ. אבל חשבו על אלמנט דומה, שזה אלמנט מאבן. אבן אי אפשר לחדד. אז יש תהליך מאוד מיוחד. לוקחים אבן, ועל ידי חימום של האבן מצליחים שהאבן תעבור לצד השני, לצד הזה. בחלק האחורי יש חומר סינתטי, שזה סיבי זכוכית עם פוליאסטר,
וככה נוצר אלמנט שהוא גמיש. גמיש. זה ממש דף, אבל אבן אמיתית. זה אבן אמיתית, ממש אבן אמיתית, שעברה לחומר. בדיוק, האבן עברה עם הנשמה. עם התכונות, עם האופי ועם המראה. נכון, זה לא כאילו, זה לא דמוי, זאת האבן האמיתית. אנחנו חקרנו את החומרים האלה, ואחד הדברים ששמנו לב, שבמצבים מסוימים הם מעבירים אור, כמו שאנחנו רואים פה, והתכונה הזאת של העברת אור נותנת להם מימד נוסף. זאת אומרת, החומר כבוי נראה בצורה מסוימת, והחומר עם אור הוא נראה אחרת לגמרי. מעבר לזה, היכולת של גמישות, היעדר משקל, זאת אומרת, הוא לא שוקל, ולכן אנחנו יכולים לעשות אלמנטים מאוד גדולים, שנראים לכאורה כבדים כמו אבן, והם מאוד קלים. יש פה קסם בחקירה שהיא בתחילתה, אנחנו כל פעם חוקרים את החומר וחושבים על רעיונות חדשים. אתם בטח מגיעים תוך כדי עבודה כל הזמן לעוד הפתעות חדשות. אנחנו חזרנו לגן ילדים, אגב מוריס ואני חברים מהגן ילדים, מטרום חובה, וחזרנו לגן ילדים, זה החלום שלנו, ליצור, לקחת חומרים, לחקור אותם, לתת להם פרשנויות חדשות. מוריס. אני רוצה להמחיש משהו, אם מותר לי. אני רוצה להמחיש, הוא מדבר מאוד יפה, לא רציתי להפריע לו, אבל אני רוצה פשוט לעשות משהו ברשותכם. זאת תמונה שיכולה להיות בעצם על קיר, על תקרה, זה על בסיס גוף תאורה קיים, אוקיי? זה הפלטה של האבן שדניאל סיפר לכם. אני ברשותכם רוצה דניאל אמר, דרך אגב, ואני פשוט רוצה לחזק את זה. לי יש פשוט תענוג ליצור עם דניאל. דניאל הוא אומן במובן של ימי הביניים. אומן יוצר, שאנחנו היינו הולכים לשחק כדורגל, הוא היה הולך לחוגים של ציור, הוא מסתכל עליי עכשיו, אבל זה נכון. וליצור איתו זה חוויה. מכיוון שאנחנו מאוד נהנים ליצור ביחד, אנחנו נהנים גם ליצור איתכם. אנחנו חושבים שהחומר הוא כמו פלסטלינה שמזמין אני מחזק מה שאמר דניאל שגן ילדים, גן חובה. אני פשוט רוצה להמחיש משהו למה אני מתכוון ליצור ביחד. זאת תמונה, נכון? אבל אם אני שם את זה ככה, שזו תמונה אחרת, אבל אם אני שם מקסיקני קטן עם הסומבררו, כדי לתת קנה מידה אחר, אני יכול פה ליצור תחושה של וואו. קיר שהוא חלל אחר. אם אתם עכשיו גם ראה לנו עכשיו, זה קיר באיזשהו חלל, יש לנו קנה מידה של בן אדם, נכון. כשהוא עובר לאורך הקיר, זה מה שהוא רואה, שאנחנו עומדים מרחוק, אנחנו פשוט רואים קומפוזיציה אחרת על הקיר. אז זה יכול להיות קיר בבית, זה יכול להיות קיר כניסה בחלל ציבורי, זה יכול בלובי של בניין. זאת אומרת, אנחנו פתוחים, אנחנו פתוחים ליצור בעצם עם עמיתים למקצוע ולהגשים חלומות ביחד. כל האופציות פתוחות. יש חומר גלם, אנשים יצירתיים, בואו עכשיו נבנה ונעצב את החלל ביחד. זאת המטרה. ואני יכולה לבקש מהבמה, יש לנו כאן תמונות בשקופיות, תמונות של פריטים מעוצבים, אנחנו נראה אותם מיד על המסך. ואנחנו נשמע באמת איזה עוד, תן לנו עוד איזשהו טיפ קטן, שבאמת אנשים שמגיעים ורוצים לעצב את החלל, על מה הם יכולים להסתכל ולהגיד, מפה נתחיל. אני חושב שאחד הדברים שמתחקלים אנשים, שהם באים לעשות שינוי ויש להם חלום, ומצד שני הם מתחילים לבדוק היבט תקציבי, והם רואים שהחלום הולך הולך מהם, הם לא יכולים או לא מסוגלים לסגור אותו עם תקציבים סבירים. ותמיד יש תחושה שאתה צריך לקחת את הנתון ולשנות את הכל ולהתחיל מאפס. ופה אנחנו באים להגיד, יש דרך אחרת. דרך אחרת היא עובדת בדיוק כמו הסיכה בסמלה. זאת אומרת, אחרי שיש לנו סמלה, אפילו פשוטה, שחורה, נקייה, הסיכה הזאת היא עושה את כל העבודה. ואותה חשיבה היא החשיבה העיצובית שלנו. בעצם אנחנו עושים משהו שהוא בין אמנות לתכשיט לגוף תאורה שהוא בא להעצים חלל. אז מי שרוצה לנסות, הוא מוזמן לנסות את התופעה הזאת של לעשות שינוי קטן שמחולל שינוי מאוד גדול במקום. למעשה, אם אני זוכרת נכון, אני אספר לצופים שאנחנו נפגשנו אצלנו בסטודיו ובמסגרת העבודה, ואז דניאל ומורי סיפרו לנו על גוף התאורה, ואנחנו שאלנו אם אפשר לתלות גוף תאורה אחד כזה בסטודיו, וכמובן שנעננו בשמחה, והגוף תלוי בסטודיו, ואתם מוזמנים לראות איך גוף תאורה נמצא בחלל ואיזה אפקט יש לו.
אנחנו מקבלות תגובות שאנשים נכנסים לסטודיו ואומרים, וואו, מה זה, ובאמת ניגשים ונוגעים. זה מאוד מסקרן. זה פשוט מסקרן, כי זה חומר טבעי, התאורה והאור שחודר דרכו, הוא פשוט מרגש. אז אם אנחנו... רגע, אני רוצה רק לשאול שאלה אחת. האם אפשר לעשות מהחומר הזה גם דלפקים, למשל? דלפק, שאפשר לעמוד מאחוריו במטבחים או... אפשר לעשות עם החומר כל דבר, חוץ מלזרוך עליו. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להשתמש בו בתור שטיח. בתור שטיח, אז אנחנו צריכים לשמור עליו. במטבח, בכל מקום, חוץ ממשטח עבודה. כי החומר הוא מאוד, מאוד עדין, מאוד... איך הוא עומד עם מים? זאת אומרת, איך הוא מגיב למים? נפלא, נפלא. הוא חומר חוץ. הוא אבן צבחה שבא מהודו. זאת אומרת, אין לו שום... הוא חי בשלום עם מים. הוא חי בשלום לגמרי. זאת אומרת, אפשר ליצור ממנו גם איזשהו פריט ריהוט וגם גוף תאורה. בהחלט. ולמעשה, הדמיון כיד הדמיון. מה? או את שניהם יחד. איזשהו גוף, איזשהו רהיט שמואר מבפנים, שמוסיף איזשהו... אם אנחנו רוצים ליצור איזשהו אימפקט בחלל, אולי. כן. עוד חומר מצוין, באמת, כחומר גלם, ליצור איזה... ליצור ולעצב את החלל. להאיר את החלל וליצור איזושהי נקודת מוקד. תודה רבה לכם. תודה שהזמנתם אותנו. נהנינו לארח אתכם. ושמחנו לשמוע דברים חדשים, ואני מקווה שגם אתם עצמכם. ועכשיו כמעצבות אופנה לבית, מינה וניחנה, הכנו לכם טיפ קטן, מינה לה, תיגש לפינת הווילונות. סליחה, אני כבר חוזרת אליכם. על וילונות בחלל. היי, שלום. אנחנו מעצבות אופנה לבית, ואני רוצה לדבר אתכם. אחת האהבות הגדולות שלי זה וילונות. אני אוהבת טקסטיל ואני אוהבת וילונות. וילונות, לטעמנו, יכולים ליצור רושם שונה בכל חלל. הם יכולים להשפיע על המראה, על הסגנון, על האווירה. כל וילון והבד המחובר אליו ייצור את האווירה הנכונה לאותו בית. וחלק מה... יכולות שלנו, או מה שאנחנו עושות, זה להתאים את הווילון הנכון עם הבד הנכון לבית הספציפי שקראו לנו להגיע אליו ולהציע את מה שאנחנו יודעות לעשות. אז אם נסתכל על הדוגמאות שיש לנו כאן, יש לנו פה שלוש דוגמאות שונות לווילונות. וילונות הסתה, וילונות שנפתחים לצדדים, שכל אחד מהם בעצם יוצר אפקט אחר בגלל השילובים השונים. תסתכלו, וילון קלאסי, תפירה קלאסית של שלישיות, שבעצם כשאנחנו מדברים על צורת הווילון, אנחנו מתייחסים לראש שלו. הראש קובע את הדרך שבה הבד ייפול וישפיע על המראה בחלל. אנחנו מדברים פה על תפירת שלישיות, שהיא תפירה קלאסית לכל דבר. אבל הבד שבחרנו הוא איזשהו בד פשטני, שהוא מקומט, אז באופן אוטומטי אנחנו יצאנו קצת מההגדרה של הקלאסי, הוספנו איזשהו פלפל, וכמובן... התוספת הזאת הקטנה, מה שנקרא ההבדל הקטן שעושה את הפרט הקטן שעושה את ההבדל הגדול. ואם נסתכל על הווילון הזה, שוב, הוא בנוי על עיקרון מאוד דומה, רק שכאן הכפלים הם שטוחים, הם לא בולטים קדימה, מראה מודרני יותר, אווירה נקייה יותר, מתאימה לחלל עכשווי מודרני עם כל ההתפתחויות של העולם העכשווי, אבל הבד הוא בד כתיפה, כבד יותר, מהדהד ומדבר עם הקלאסיקה. והנה קיבלנו איזשהו מוצר או איזושהי התייחסות לוילונות שהיא שונה מההתייחסות הסטנדרטית הרגילה לוילונות הלבנים המתנפנפים. אנחנו אוהבים אותם מאוד, אבל אנחנו אומרים שאפשר להסתכל גם אחרת על וילונות. ותסתכלו על הוילון השלישי, וילון שיוצר תחושה של כפלים, אבל בעצם זה קיבוץ פשוט ששינינו אותו בממדים, הגדלנו את גודל הקיבוץ, הוא נראה כבר שונה, אבל הבד הוא איזשהו בד פשטן אטום שבנפילה שלו ובתנועה שלו בחלל משדר משהו אחר. אז מה שאנחנו מנסות להגיד לכם זה שבעצם וילונות ביותם האלמנט הכי דומיננטי בגודלו בחלל, במיוחד בחללים המרכזיים בבית, אם אנחנו מדברים על הסלון או אזור המרכזי, יש להם השפעה. הם יכולים בשנייה ובדרך מאוד מהירה להשפיע על הסגנון, על האווירה, על המראה, על הצבעוניות, על התחושה בחלל. וכשאנחנו מתכננים וילון, גם מבחינת הגודל שלו, אנחנו צריכים להסתכל מה קורה בחלל. האם הווילון שלנו, אנחנו רוצים להצמיד אותו לחלון? אז זהו שלא. אנחנו צריכים להסתכל על החלל ולראות. האם אנחנו צריכים תחושה של משהו גדול יותר, משהו שמגדיל לנו את הרושם בחלל? אפשר לעשות את זה בעזרת הווילון. לצאת מגבולות החלון, לצאת קצת, לצאת יותר, לצאת הרבה, אפילו כל הקיר.
להסתכל על הקומפוזיציה בחלל, הן מבחינת הצבעים, הן מבחינת המרקמים בחלל, הן מבחינת התחושות שיש בחלל, ובהתאם לזה להתאים את גודל החלל. וכמובן, וילון הסתה מומלט ביותר מי תקרא לרצפה כדי לתת כבוד ונפילה של הבד, לתת לכפלים לבוא לידי ביטוי במלוא עוצמתם. אז וילונות הם אלמנט מאוד מאוד דומיננטי, מאוד חשוב בחלל, ומאוד חשוב להתאים את הוילון, את הבד, את סגנון התפירה ואת הגודל לחלל שבו אנחנו נמצאים. תודה רבה, מינלה. כיף, תדמיינו איך גוף תאורה ואיך וילון יכולים לעשות שינוי גדול בחלל. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהננו, אנחנו מקווים שגם אתם. תודה לכם. תודה. תודה, ולהתראות בפעם הבאה.